אתה מתנהג כמו איזה... לאן אנחנו הולכים? אבל לי רק אני. נכון, אנחנו הולכים לגן? טוב, כל הדרך הוא בורח לי. אני צריכה עכשיו לחפש אותו. אתה לא יכול לברוח לי. חכה. אבל תחכה לי. לולו. הצלחה לי בלמצוא אותו עכשיו. איפה אתה? כל הדרך הוא מתחבא. לולו. אתם מצליחים לראות אותו איפה הוא? איפה, ראיתי אותך. יאללה, עם לולו זה לחפש את המטמון. אנחנו צריכים עכשיו עוד הפעם לחפש אותו. לול. לא, אל תיכנס לתוך השיחים. עבריות. לא, אל תיכנס לתוך השיחים, למה אתה נכנס? אתה מלך את הבגדים. חכה לי. טוב, בוא נחפש אותו. צא מהשיחים, יאללה. לול. טוב, ככה זה כל הדרך. הוא מתחבא חצי מהדרך הוא הולך. מה? אבא שלך לא נמצא פה בחניה. אבא שלך בעבודה. הוא לא פה. בבוקר הוא ביקש ממך להתארגן בשביל שהוא ייקח אותך, אבל לא הספקת, אז הוא נסע. תחכה לי עכשיו, יש פה כביש. לול, אתה יכול לצאת משם? אני חייבת לתת לה. מה אתה עושה? לול. מה קרה? היום החלטת לא לטפס? תיזהר. יאללה. תיזהר. טוב, שמתי אותו בגן. וואו, טוב, יש לי הליכה לעשות עכשיו. הליכה עד הבית, זאת אומרת בין 5 ל-7 דקות. יאללה. זמן טוב, להליכה קצרה.